ערב טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לחוק האחד, פרק 111. שמי ארז בטאט, ולכל מי שנתקל בזה ככה ביוטיוב, פתאום צצתי לו, והוא לא יודע במה מדובר, אבל הידיים שלו בדיוק מלוכלכות בצבע, כי הוא בדיוק צובע איזה גדר, ולא יכול להפסיק. אז אנחנו נפגשים כאן כל יום רביעי, על מנת להנגיש סדרת ספרי תקשור משנות ה-80, ובדרך כלל ספרייה מאחוריי, והיום לא, אז אני צריך ללכת כדי להביא את הספר. סדרת ספרי תקשור משנות ה-80, שנקראת The Raw Material. התקשור של רע, נקראת גם בשם חוק האחד, ופה בימי רביעי אנחנו מנגישים את הדבר הזה. זה הפוך לכם, נכון? לא חשוב, קלטנו את הקטע. אז היום אנחנו נמשיך בסשן 80, יש 106 סשנים בחוק האחד, והיום אנחנו ממשיכים בסשן מספר 80, וככה עד הסוף אנחנו נעשה את זה, כי השלמנו הכל עד עכשיו. והיום, כמו שאתם רואים, שיניתי את הסטאפ. הספרייה לא מאחוריי, והשתמשתי במסך ירוק, ועשיתי את זה על מנת שאני אוכל להסתייע בעזרים, כדי להסביר לכם קצת יותר על הארכטיפים. הארכטיפים זה נושא מאוד מאוד מופשט, ומאוד מאוד קשה להבנה. אני מתקשה להבין אותו. יותר מזה, לא רק שאני מתקשה להבין אותו, אני מסתבך איתו לגמרי. למה? אנחנו יכולים לסווג, לדעתי זה חשוב להבין, אני רוצה להשקיע בזה טיפה זמן. השפה שבה רע מדבר עם דון בדרך כלל היא שפת ההיגיון המופשט. Okay? נשים רגע בצד מה זה ההיגיון המופשט. אבל השפה שבה מתוארים הארכטיפים זה שפת הדימוי המופשט. Okay? מה זה שפת הדימוי המופשט? ולכן היא קשה לי. אני בן אדם שקשה לו לזכור את שפת הדימוי המופשט. מה זה דימוי מופשט? דימוי זה משהו שמתאר תחושה. אז אם אני רוצה לתאר תחושה שאני מאוד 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 אוהב מישהי, אני אגיד לה, את מרכז היקום עבורי. זה דימוי. אנחנו לא באמת יודעים, זאת אומרת, זה לא באמת מרכז היקום, כן? אבל זה מתאר איזושהי תחושה שאת מרכז החיים שלי, או לדוגמה, אני מרגיש לחוץ וצפוף בזמן. זה תחושה. אני מתאר איזושהי תחושה, אבל זו תחושה מופשטת. כי אי אפשר לדמיין אותה בתמונה. תדמיינו מישהו לחוץ, כל אחד מכם ידמיין משהו אחר, כי המילה עצמה לחוץ היא מופשטת. דימויים מופשטים זה שפה מסוימת, שאנשים מסוימים מדברים וזוכרים. יש ארבע שפות, אב טיפוסיות. ודימוי מופשט היא אחת השפות האלה. ואני לא זוכר דימויים מופשטים. הם סובייקטיביים מדי עבורי. Okay? וכל השפה של הארכיטיפים בחוק האחד מתוארת בדימויים מופשטים. לדוגמה, בואו ניקח דוגמאות. תסתכלו מאחוריי, זה ממש הפוך לכם, נכון? אז רגע, אני אהפוך את זה חזרה. עכשיו אני מבין למה זה תמיד הפוך, ולמה אף אני לא הופך. הנה, עכשיו זה יסתדר לכם? גם לא, נכון? כי הפכתי את זה קודם, הנה. שימו לב. יש לכם כל מיני מכלולי ארכיטיפים, אוקיי? ומכלולי הארכיטיפים האלה יש להם כל מיני שמות, והשמות האלה הם שמות שמתארים איזושהי תחושה בצורה מסוימת. לדוגמה, אני אראה לכם למה אני מתכוון. Potentiator of the mind, אוקיי? יוצר הפוטנציאל. מה זאת אומרת יוצר הפוטנציאל? זה, כדי להבין את זה, אנחנו צריכים לחוש איזושהי תחושה, אוקיי? והרעיון הזה, המילה הזאת, היא יוצר הפוטנציאל, זה מתאר איזושהי תחושה מסוימת, אבל היא מופשטת. כל שבוע שאני מלמד אתכם יוצר הפוטנציאל, כשאני מגיע לשיעור הבא ביום רביעי, אני כבר שכחתי את השם יוצר הפוטנציאל. אני לא מצליח לזכור אותו. בוא נראה מה הבא בתור. הבא בתור זה הזרז. גם זרז זה איזשהו דימוי מופשט, זה איזושהי תחושה, משהו שמזרז אותך. הסר, זרז עוד איכשהו אני יכול לזכור, ואז יש את ה-experience, את החוויה. חוויה זה דימוי מופשט. ואז יש את ה-significator, נותן המשמעות. מה זה נותן המשמעות? מה זה משהו ש... זה כל כך מופשט. אבל זה לא היגיון מופשט. האם משהו נותן לך משמעות? זה עניין סובייקטיבי, זה תחושה.
ולכן קשה לי עם הדבר הזה. ולא רק שקשה לי ללמד אותו, זה בטוח, כי אני לא כל כך מבין אותו, לא מבין את הארכיטיפים האלה. קשה לי להנגיש לכם אותו. אז היום החלטתי לעשות משהו אחר, החלטתי להסתכל על הדבר הזה בצורה אחרת לגמרי. כמו שאנחנו יודעים, יש, בוא נראה אם יש לי פה את התמונה הזאת, אני חושב שיש לי ארז עם עץ החיים. זה רק עץ החיים, לא, הנה. רגע, זה גם האותיות. הייתי בטוח שיש לי את הכל. לא, לא חשוב. אבל, הנה, יש את זה פה מאחוריי. בבקשה, בוא נעשה ככה. אני בסוף אצליח להראות לכם למה אני מתכוון. וואי, וואי, זה בלגן. הנה. שימו לב פה לתרות הבלו. אוקיי? נסיר את זה. התרות הבלו שנמצא מאחוריי. אוקיי? הוא מחולק, יש פה, את פה למעלה את הפול, את השוטה, ואז יש שלוש שורות של ארכיטיפים. יש את השורה הראשונה, זה הגרסה השומרית. השורה הראשונה היא הרכיבים של השכל, השורה השנייה היא חוקי התודעה שעובדים עלינו ברמה הגופנית, או בעצם הארכיטיפים, אפשר להגיד לארכיטיפים של הגוף, אבל זה לא כך מסתדר. או את חוקי התודעה שעובדים עלינו בכל זמן נתון, בעולם המוחשי, בעולם הגוף, ושלבי התפתחות התודעה, שזה בעצם השלבים של התפתחות הרוח. בגרסה של הטרור, רציתי ליצור לכם דבר כזה, אבל לא הספקתי. זה היה עוזר, או טיפה לנקות, אפילו לא להתגלח, או טיפה לנקות את הזקן. אז לא עשיתי את זה לגמרי, אבל יש את אותו דבר. יש שבעה מכלולי ארכיטיפים שמתארים את השכל, שבעה מכלולי ארכיטיפים שמתארים את הגוף, ושבעה מכלולי ארכיטיפים שמתארים את הרוח. שכל, גוף, רוח. הגיוני. So far so good, נכון? אממה, מכלולי השכל, מכלולי הגוף ומכלולי הרוח שמתוארים בחוק האחד, דהיינו שהגיעו ממצרים, הם מתוארים בשפת הדימוי המופשט, ולכן הם קשים לי מאוד ללימוד. אז להיום יצרתי לכם גרסה קצת אחרת, נראית ככה, בגלל שהיום אנחנו נדבר על מכלולי הארכיטיפים של הרוח. אז יצרתי לכם, אני גם אשלח לכם את זה בקבוצה אם אתם רוצים, כדי שיהיה לכם את זה בגרסה יותר ויזואלית. אבל שימו לב, הנה שבעת מכלולי הארכיטיפים של הרוח. יש את המטריצה של הרוח, תכף נדבר על מה זה כל אחד, יש את המטריצה של הרוח, okay? יש את יוצר הפוטנציאל, יש את הזרז, אני תכף אסביר, יש את החוויה, יש את מסמן המשמעות, יש את ההתמרה, ויש את הדרך הגדולה. מה זה הדברים האלה? עכשיו, לפני שאני אסביר, הייתי נחוש בדעתי השבוע, אמרתי, אני חייב למצוא לך להסביר את הדבר הזה. לעצמי, לא לכם. אבל כדי שאני אוכל להעביר את זה הלאה. אז שימו לב שאם היה כתוב פה שבעת מכלולי הארכיטיפים של השכל, אז המילים פה היו אותו דבר. היה כתוב המטריצה, היה כתוב יצר הפוטנציאל, היה כתוב הזרז, החוויה, מסמן המשמעות, התמרה, הדרך הגדולה. אבל הקלפים היו שונים. במקום קלף 15 עד 21, היה קלף 1 עד 7. ואם היה כתוב פה שבעת מכלולי הארכיטיפים של הגוף, אז המילים היו נשארות אותו דבר, מטריצה, יוצר פוטנציאל, זרז, חוויה, מסמן המשמעות, התמרה, הדרך הגדולה. אבל היה פה קלפים 8 עד 14. אז היום אנחנו מסתכלים על השורה התחתונה, על מכלולי הארכיטיפים של הספיריט שלנו, של הרוח שלנו. עכשיו, כיוון שהמילים שמתארות את הדבר הזה הם אותו דבר בכולם, זה טוב להבין למה הן מסודרות ככה, למה סידרתי לכם אותן ככה, שזה לא הדרך שמסודרת בקובץ ה-PDF שהראיתי לכם, אני אראה לכם אותו שוב, קובץ ה-PDF הזה. בקובץ ה-PDF הזה, הדברים מסודרים, יש לכם בשקופית הראשונה את ה-Matrix of the Mind, קלף מספר 1, את ה-Matrix of the Body, קלף מספר 8, ואת ה-Matrix of the Spirit. במילים אחרות, את הקלף השמאלי ביותר בכל עמודה, מלמעלה למטה. וזה נחמד, אבל זה מבלבל קצת, כי זה לא מראה לכם את כל התהליך.
בספר של רב, בספר הרביעי, שזה לא זה, זה הספר הראשון, יש, בכל שני עמודים יש את השבעה. בהתחלה יש את השבעה של השכל, ואז את השבעה של הגוף, ויש את השבעה של הרוח. אבל אני רוצה שנשתמש בגרפיקה הזו, כי זה מראה ממש את התהליך, ועכשיו אני יכול לתרגם לכם את זה לאיזשהו היגיון. זה יהיה היגיון מופשט, אבל זה לפחות יעשה שכל בצורה מסוימת. אז אני אגיד לכם איך אני רואה את הדברים האלה, ואז אנחנו נצלול ממש לחוק האחד, וננסה להבין את הדברים האלה בצורה לפי המילים של רע. אז מה זה המטריצה? המילה מטריצה מתארת איזשהו רעיון, שהוא רעיון שנוצר על ידי מה? המחשבה האנושית. עכשיו, המטריצה כוללת את כל ה-possibility probabilities של המחשבה האנושית. זאת אומרת, לא רק את מה שאנחנו חושבים, אלא גם את הפוטנציאל, כי זה מכלול. זה כולל גם את הפוטנציאל של מה שאנחנו מסוגלים להבין ולחשוב. מה שאנחנו בפועל חושבים, זה חלק קטן מהמטריצה. תחשבו שהמטריצה היא המטריקס של השכל שלכם. ואם אתם במטריקס, אז אתם חושבים על דברים מסוימים, ואתם תקועים באיזושהי תבנית מחשבה שהיא חלק מהמטריצה של השכל. כן? פה זה המטריצה של הרוח, אבל הרעיון של המטריצה. אותו דבר בגוף. אם אני אוכל לא בריא, אני תקוע במטריצה מסוימת, אני לא, יכול שאני לא מבין שזה בריא לי. שהייתי ילד, הייתי אוכל חצי כיכר לחם עם חריסה, ואחר הצהריים הייתי אוכל חצי כיכר לחם של שוקולד, עם שוקולד למריחה השחר. לא נוטל, דיר בעלה. אוקיי, אבל בונה, אני התגרדתי, הייתי מדמם. אבל לא עשיתי את הקישור, וגם הייתי עושה את הקישור, יכול שלא הייתי, כאילו בן אדם אוהב לסבול, כן? כאילו, עד ש... אתם מבינים? אז יש איזושהי יכולת ואיזושהי אפשרות, וזה נקרא מטריצה, בגלל שזה ממש מייטריקס, למי שמבין בתוכנה, מבין את הרעיון הזה. זה כמו איזשהו עץ לוגיקה, ואנחנו מאירים רק חלק קטן ממנו. וכל הרעיון הוא להאיר את כולו. אז יש מטריצה לשכל, שזה די ברור, זה תבניות המחשבה שלנו. יש מטריצה לגוף, שזה ההתנהגות הגופנית שלנו. אז המטריצה של הגוף שלך, או, אם היא לא מפותחת ולא מאוזנת, אז הגוף שלך, יש לו בעיות. הוא לא מתפתח כמו שצריך, וכן הלאה וכן הלאה. ויש את המטריצה של הרוח, שהיום נראה מראה מסביר מהי. גם לרוח שלנו יש מטריצה. תחשבו על זה בתור מטריצה של ההתפתחות הרוחנית שלכם. בן אדם מתעורר או לא התעורר? בן אדם נוהה אחרי התשוקה או לא נוהה, או למד לשלוט בה? התשוקה תמיד תהיה. המטריצה של הרוח. התצורה שבה אתם, אני מצטער בצד הזה של המצלמה, אני מתנהג קצת אחרת. מה שאני בדרך כלל בימי רביעי, גם יש לי איזה חטא ועין. אז היום לומדים את חוק ההחלטת אחרת. מקווה שיש... אתם... זה בסדר, אתם נבהלים, אין לי תגובות, אני רואה הבאות פנים כאלה כפורות, לא מבינים מה נפל עליכם היום, אה? אני אומר לך, אני נחוש... בסדר, תזרום. כן, מי זה היה? רינה. רינה, תודה. תודה. רינה. היא ששאל לי את חוסר הביטחון. אתם מבינים? מטריצה. יש לכם מטריצה להתפתחות הרוחנית שלכם. בן אדם חווה התעוררות רוחנית. מכירים את אלה שחווים את ההתעוררות רוחנית? וואלה, חווים כזו התעוררות. פגשו את, אני יודע, יוחנן הכהן, לא יודע, את משה רבנו. וכיוון שהם לא נחשפו לזה עד היום, וכיוון שהם לא חלק מתנועת התודעה, כי עד היום הם לא היו בתנועת התודעה, אז הם, קשה להם להבין אולי, או מפספסים את הנקודה, שהרעיון הזה של הישות שפגשת, היא ההגשמה האלוהית שלך עושה הכי שכל. שהכי חשובה לך, שהכי מתחברת אליך. ואז מה קורה? הם חושבים שהם, קיבלתי הערה? ואז פתאום הבן אדם נעלם לאיזה, אני יודע, 4 ימים, השאיר את הטלפון בבית, מוצאים אותו, מגיע לבית שלו, דופק בדלת יחף. ישן על חוף הים, עשה פטריות. כן? זה קורה! אני אומר לך, אני מדבר עם אנשים שזה קורה להם. ואני לא מאשים אותם. גם לי הייתה תקופת תסביך משיח. הייתה מאוזנת יחסית, אבל כן. כאילו, וואו, זה קורה לכולם? כאילו, איך זה יכול להיות שחוויתי את מה שחוויתי עכשיו? כן? אז לא, וכל עת נתונה אמרתי לעצמי, הייתי אומר לעצמי, טוב, אם הייתי המשיח,
אז סליחה על הביטוי, החרא שלי לא היה מסריח. אני בן אדם, כאילו, לכולנו יש, כאילו, נכון? ואז אתה פתאום מבין, אתה פוגש עוד אנשים, הם מספרים לך שגם אני חוויתי, גם המטריצה שלי השתנתה, המטריצה הרוחנית, שכמובן המטריצה הרוחנית לא יכולה להשתנות, אלא אם כן המטריצה של השכל השתנתה, ובדרך כלל ששתי מטריצות משתנות, מה קורה? גם הגוף משתנה. גם הגוף משתנה. אנחנו מתפתחים ומשתנים, ואז יש איזשהו יוצר פוטנציאל. הרי למה צריך יוצר פוטנציאל? כי אתה צריך לפתח את המטריצה. אם לא יהיה יוצר פוטנציאל, אז לא יהיה לך איזשהו משהו שיגרום לך, איזשהו משהו שידחוף אותך קדימה להתפתח. אוקיי? גם פה וגם בקונפיגורציה, רגע, אני רוצה להביא את הקומבון, בואו נעשה השוואה. אנחנו נעשה את הקונפיגורציה של, יש לי את זה, אני יודע איפה יש לי את זה, לא חשבתי להראות לכם את זה היום, אבל זה מתאים. ברנדינג, טרי אוף לייף, אימג'ז, אוריג'ינל, נראה לכם משהו מקורי, שלבי התודעה גדול לפרי עץ הדעת, בבקשה. רגע, נקטין את זה. פיט טו סקרין, לא יצא. רגע. טרנספורם פיט טו סקרין, הנה. ונשים את זה מתחתיי, ונוריד את זה. אז תוכלו לראות את שניהם. רגע, נשים אותו מתחת ל... לא עבד. לא חשוב. אז לא תראו את המילים. אבל תראו מה קורה פה. יש לכם פה את... מה זה? פה זה הפוך, כי זה מעברית. יש לכם פה את השטן. אותו דבר, the devil. זה המייטריקס, השטן הוא המייטריקס, פה כתבתי מה? סיפור, זה הסיפור שאתם מספרים לעצמכם. סיפור רוחני במקרה הזה. ואז יש מה? Tower, the tower, the lightning struck tower, שפה כתבתי משבר. מה כתוב ב... יוצר הפוטנציאל, אתם רואים ברק מכה במה? בראש הפירמידה, לא מגדל. וכתוב יוצר הפוטנציאל. מה יוצר פוטנציאל? משבר! כשמשהו מת, משהו רוצה להיוולד. זה יוצר הפוטנציאל. בלי סבל, אנחנו לא נתפתח תודעתית. יש לי אדם שאני מכיר, לא רוצה לדבר, לא על רגשות ולא על זה, עזובתי באמא שלך. אבל כל אחד מגיע לגיל מחצית החיים, פתאום מתחיל להיות לא מרוצה, ופתאום מתחילה איזושהי טרנספורמציה, ופתאום מה אני עושה עם זה, ומה אני עושה עם ההוא, ומה לא, ואני באמת מה שרציתי, ואולי לא רציתי בכלל ילדים, ואולי רציתי עוד ילדים, ואולי לא רציתי בכלל להתחתן עם מישהי שלא יכולה להביא ילדים. 1,001,000,000 דברים, כסף, לא כסף, הרווחתי, לא עשיתי, לא טיילתי. גיל מחצית החיים, פתאום הבן אדם מדבר, פותח. למה? משהו, נוצר פוטנציאל, והפוטנציאל תמיד מגיע מסבל. לכן בהינדואיזם אומרים לנו, החיים הם סבל. אוקיי? יש פה יכול להיות אנשים אומרים, באתי ללמוד חוק האחד, קיבלתי הרצאה, אבל אני מרגיש שאני חייב לעשות את זה, כי זה יסדר לנו את כל הספר. אני לא רוצה לסבול כל הספר, שאנחנו לא מבינים, ואני אומר לכם דברים, והם לא קשורים אחד לשני, ואנשים מתחרפנים. לא, אנחנו נבין את זה ביחד. הזרז, מה זה זרז? אז הרז פה הוא נקרא אמונה, the star. בואו נסתכל רגע בשלבי התודעה. שלבי התודעה גם כן, the star, פה זה מדיטציה. למה כתוב פה מדיטציה? אני הולך לפי הגרסה השומרית. הגרסה השומרית מתואר שהאות צדי היא האות כף שכופפה. לא חשוב כרגע מה זה האות כף. עם שני יודים מעליה שמסמנים במדיטציה את זיווג שני השכלים. אוקיי? כמו תפילה, גם סוג של. אז הרז הוא הכוכב, כי הכוכב מביא את האש, מביא את האש. זאת אומרת שיש לכם משבר מסוים, ואז יש לכם איזשהו זרז שמניע אתכם במשבר הזה. אז מה ההבדל בין הזרז? עכשיו יוצר הפוטנציאל, זה הזרז, הסבל הוא הזרז. לא, הסבל יוצר פוטנציאל, אבל זה לא אומר שאתה תנצל אותו. מה הזרז? הזרז הוא תמיד איזשהו פרספקטיבה למשהו טוב יותר. אתה סובל, אבל יש משהו שיכול להניע אותך לכיוון האור, לכיוון הכוכב. כוכב הצפון, אתה הולך אחרי הכוכב הצפון. מה כוכב הצפון? התשוקה. אנחנו נדבר על התשוקה כשנדבר על השטן. אז יש לכם את הזרז.
שזה המדיטציה בגרסה השומרית. ואז יש את המון, הירח, החוויה. מה זה החוויה? Experience of the spirit. זה היה matrix of the spirit, המטריצה, זה היה potentiator of the spirit, יוצר הפוטנציאל, זה היה catalyst of the spirit, הזרז. פה זה, אני צריך לעשות לכם את זה לשכל, שבוע הבא אני אעשה לכם את זה לשכל, ואז לגוף. בסדר? נראה לי זה חשוב. החוויה, experience of the spirit, experience of the spirit, זה החוויה עצמה, ולכן זה המון, הלונה. כי מה זה הלונה? הלונה במטריצה של, במכלולי הארכיטיפים של השכל, מקביל למה? לקיסרית. נראה לכם, בואו נלך לכאן, ונלך לקטליסט, experience. אז experience, שימו לב, experience of the mind. כתוב פה האמפרר, אז זה לא מסתדר. זה הקיסר, לכן לגרסה שאומרת זה מסתדר יותר טוב, הופתעתי. ב-experience of the body, the enchantress, אני אפילו לא יודע מה זה. זה strength. פה זה ממש מתבלבל, כי ה-strength, קלף ה-strength, שהיא פותחת להראה את הזה, זה בכלל הקלף הראשון בשורה השנייה, זה האות-ט. אז בקיצור, פה זה לא מסתדר, אבל פה יש לכם experience of the mind, the spirit. אז זה מסתדר, למה? בגלל שהמון, רגע, המון, הירח, הוא החוויה עצמה. השמש היא לא החוויה. הירח הוא החוויה, כי הירח הוא הצד הנקבי. הצד הנקבי הוא הצד שחווה. הצד הזכרי זה הצד שנותן איזושהי משמעות, כן? באיזשהו מלל, הסן, השמש, לחוויה. הרי יש את החוויה, כולנו יש חוויה. אנחנו יכולים כולנו ללכת לאותו מקום, לעשות אותו דבר, ולאחד יהיה חוויה חרה, ולאחד תהיה חוויה טובה. למה? בגלל המשמעות. השמש נותנת את המשמעות. בשכל, השמש תקביל לניצוץ שנותן איזושהי משמעות, איזשהו נרטיב. אבל שוב, זה לא מסתדר מבחינת השורות, אז אני לא רוצה לבלבל אתכם. אבל יש לנו את החוויה עצמה, ואז יש לנו את מסמן המשמעות. תמון, שבגרסה השומרית זה ההערה הזמנית, הסן, שזה ההערה הקבועה, לקחתם חומר משנה תודעה, שיניתם את המטריצה, יצרתם פוטנציאל, היה איזשהו זרז, עברתם חוויה, ונוצרה, יש לכם איזושהי משמעות בחומר משנה התודעה, כי החוויה השתנתה. ואז יש לכם את אז בואו נדבר על התפתחות הרוח. המטריצה זה השטן, נבין מה הוא. אתם שקועים בתשוקה. ואז בא איזה משהו שבועט לכם בתחת. נוצר פוטנציאל, יש לכם איזשהו זרז, אתם רוצים להרגיש יותר טוב. בן אדם פתאום חלה. פתאום חלה, יש לו זרז להשתנות. פתאום נהיה יותר נעים, יותר פה, יותר שם, יותר נותן. הוא עובר חוויה מסוימת. והחוויה הזאת יש לה משמעות בשבילו. וואו, כמה אנשים אומרים, חליתי בסרטן, אבל זה שינה לי את החיים. ואז יש התמר, שזה transformation, טרנספורמציה, transformation of the spirit. ואז יש את הדרך הגדולה. מה זה הדרך הגדולה? זה נקרא העולם, או the adept, זה נקרא בגרסה של רע. פה זה awakening, ההתעוררות מחדש, מהמוות. ופה זה הדרך הזאת. זאת אומרת, יש פה איזשהו סדר, והסדר הזה נכון במייקרו ובמקרו. כל התפתחות תודעתית שאתם עוברים, אתם עוברים דרך המסלול הזה. כל התפתחות רוחנית באשר היא. Okay? בשכל זה שונה, זה פחות תהליך. בשכל זה פשוט המכלולים השונים של הארכיטיפים. Okay, תודה רינה. זה עוזר גם לי, שאת אומרת לי שזה עוזר, שזה פתאום יסתדר לך. אוקיי? אז שבוע הבא נעשה את השכל, סליחה שלא, פשוט לא הספקתי. רציתי לעשות לכם לכל אחד, ואז כל השעה היינו מדברים רק על זה. אבל היום אנחנו נדבר בפרק 80, אנחנו בסשן 80, אנחנו נדבר על הדברים האלה. אז בשכל זה רכיבי השכל, זה לא ממש תהליך, למרות שגם שם יש תהליך מסוים, אני אנסה להסביר אותו כשנדבר על זה. בגוף זה גם, זה כמו חוקי התודעה, או חוקים מסוימים שעובדים על הדבר הזה. עובדים על הגוף.
ופה זה ממש תהליך. זה ממש תהליך. וגם חלקים מסוימים של הרוח, אוקיי? המטריצה היא חלק מסוים, תמיד קיים. כל אתם בגלגול. יוצרת פוטנציאל תמיד קיים. אנחנו כל הזמן מקבלים כפות. יש כפות גדולות, יש כפות קטנות. מת לנו מישהו, זה כפה גדולה. הפוטנציאל יותר גדול כשמישהו שאנחנו אוהבים מת לנו. פוטנציאל עצום לטרנספורמציה, להתמרה אדירה. מה צריך לעשות כדי להגיע מיוצר הפוטנציאל להתמרה? צריך לזהות את הזרז. למה אני צריך לעשות את הטרנספורמציה? מכירים אנשים שנתקעים, מקבלים את יוצר הפוטנציאל? זהו, נתקעים. אז הם במקום להתמודד, אז הם עוזבים, או פה, או שם, או לגמרי זורקים הכל, ואז הם תקועים כל החיים שלהם במרמור עד הסוף, כי הם לא ניצלו את הזרז, הם לא מצאו סיבה לזרז אותם לנוע קדימה. הם לא מצאו משהו יותר טוב, הם לא מצאו את האור בחושך, ביצירת הפוטנציאל. ואז אתה חייב לעבור דרך החוויה, והחוויה היא אמון בגלל שהחוויה היא בדרך כלל חשוכה. בדרך כלל לא נעימה. ללילה, לילה שחור. עכשיו, אם זה בקטנה, קיבלת כפה בעבודה, הבוס שלך אמר לך שהוא לא מבסוט ממך ואתה צריך להשתפר, כפה. או אתה יוצא עם מישהי כמה חודשים ונפרדתם, כפה. אבל אם זה אשתך 37 שנה, עזבה אותך, זה כפה. ואז אתה, לחוויה הזאת, בלילה, אתה נותן את המשמעות, שזה השמש, שזה ההערה הסופית של התהליך הזה. ואז יש את ההתמרה, אתה נולד מחדש, הדרך הגדולה. הדרך הגדולה, עכשיו, אמרתי, זה נכון במייקרו, נתתי מלא דוגמאות למייקרו, אבל זה נכון גם במקרו. זאת אומרת, הדבר הזה מתאר את כל התהליך שלכם, דרך כל הגלגולים, שאתם עושים פה על הפלנטה, או על כל התהליך של כל החיים. ואתם יכולים ממש לשים את זה על כל תהליך שעברתם, או על כל התהליך כולו שתעברו בכל הגלגול כולו. למה? כי זה הארכיטיפים של השכל שלכם, במערכת השמש שלנו. לכן חשוב ללמוד אותם. אז זה לא משנה אם אתם לומדים את זה מפה, או לומדים את זה דרך השומרי. הרעיון הוא אותו דבר. יש שינויים מהותיים, אמרתי לכם, יש קלפים שזזו. אבל זה עובד, כי הרעיון הוא אותו רעיון, בסדר? אז בואו נצלול לחוק האחד של היום, ונראה מה יש לרע להגיד לנו על הדברים האלה. תודה גם לך, קובי. אני שמח לשמוע. זה עוזר לי לדעת שזה עזר לכם, כי אני יכול להמשיך ככה, ואז אני חושב שכל החוויה של כל 20 הסשנים הבאים תהיה אחרת, כי הספר הרביעי הוא לא קל. לא קל לעיכול, אני יודע שלי זה מאוד, מאוד עוזר לסמן את זה ככה. כי אני לא מסוגל לא לזכור את השמות, אבל עכשיו שתרגמתי אותם לעברית, יש סיכוי יותר טוב שאני אזכור אותם. אני אומר אחרי שדיברתי אותם אליכם באיזושהי לוגיקה. ככה אני עובד. דרך אגב, הקטע הזה של ככה אני עובד, דיברתי על שני סוגים של מלל מופשט. היגיון מופשט מול דימוי מופשט, שמתאר תחושה. אמרתי שיש ארבע שפות, אז איפה השניים האחרות? יש גם היגיון מוחשי ודימוי מוחשי. מה ההפך של מופשט? משהו שהוא מוחשי. תפוח זה משהו מוחשי, אתם יכולים לדמיין תפוח. פרי זה לא משהו מוחשי, זה משהו מופשט. אתם יכולים לדמיין פרי, אתם יכולים לדמיין תפוח או שסק או אגס. אתם יכולים לדמיין פרי, כי המילה פרי עצמה היא מופשטת. אתם יכולים לדמיין כמה פירות, אבל אתם תמיד תדמיינו את הדימוי המוחשי. אז הרעיון מאחורי הדבר, למה אני מספר לכם את הדבר הזה? בגלל שהשפה של דון והשפה שלי היא לא אותה שפה. כל בן אדם מדבר שניים מתוך ארבע השפות. והשני שפות שלי שונות מהשני שפות של דון. לכן אני גם מבין את הדברים אחרת. ולכן הוא הבין דברים שאני לא מבין. הוא הבין את כל הקטע של הפיזיקה והנוסחאות והעניינים. אני לא מבין, זה גם מוחשי מדי בשבילי. אוקיי? והדברים האלה, אם אתם רוצים להבין את ארבעת השפות ואיך לזהות אנשים לפי איזה שפות הם מדברים ואיך לזהות אנשים ומה זה אומר על תכונות האופי שלהם, תבואו לקורס מפתחות התודעה, כי שם אני מלמד לא את זה, אני מלמד את הדריביטיב של זה על פי עץ החיים. אני מראה איך
יש בעצם ארבעה אבות טיפוס לשוניים. זאת אומרת, כל הבלגן הזה מגיע בסופו של דבר לארבעה סוגים של אנשים. כמובן שיש יותר, כי יש גם ירח וכל מיני כאלה, אבל לארבעה סוגים של אנשים. אנשים שנולדו בתודעת הילדה מדברים בדימוי מוחשיים. אנשים שנולדו בתודעת הילד מדברים בהיגיון מוחשי. אנשים שנולדו בתודעת האמא מדברים בדימוי מופשט. ואנשים שנולדו בתודעת האב מדברים בהיגיון מופשט. ברגע שמבינים את זה, זה הגלולה האדומה של מורפיוס. אתם תסתובבו ברחוב אחרי שמתאמנים על הדבר הזה, זה לוקח זמן. ואתם תוכלו ממש להתחיל לזהות ולראות אנשים ולהבין איזה תודעה הם ומה הנטיות הרגשיות שלהם. למה? למה זה חשוב? כי הנטיות הרגשיות יגדירו איך יוצר הפוטנציאל פוגש אתכם, מה הזרז שלכם. לכל אב טיפוס יהיה זרז אחר, ולכל אב טיפוס תהיה חוויה אחרת, ומשמעות אחרת לחוויה, והתמרה תבוא בדרך אחרת, וכן הלאה וכן הלאה. Okay? אז יש פה המון המון תורות שמתלבשות אחת על גבי השנייה. יש את השומרי, שפרי עץ הדעת, עובדיה אלשך, יש את זה, שאנחנו ננסה ללמוד ביחד. יש את מפתחות התודעה, שזה מה שאני בניתי על זה, מתוך זה וממקורות אחרים, כדי להפוך את זה למשהו יותר מוחשי ויעיל. ויש את הפילוסופיה. הפילוסופיה היא תמיד אותו דבר בכל מקום. בואו נמשיך. אם דיברתי על זה בעץ הדעת, כן? בהחלט. לפי הגרסה השומרית. טוב, בואו נתחיל. אז אנחנו בסשן 80, ורא מתחיל, I'm Ra, we greet you in the love and in the light of the one infinite creator. אני רא, אני מברך אתכם באהבה ובאור של היוצר האחד האינסופי. ושימו לב שבדרך כלל רא מסתפק במשפט הזה, אבל היום הוא ממשיך. Before we initiate this working, we would wish to correct an error which we have found in the previous material. That archetype 5, which you have called the Hierophant, is the significator, the significator of the mind complex. בסשן הקודם, למדנו את זה בפעם שעברה, היה איזשהו מקום שהוא אמר significant of the משהו אחר, אני לא זוכר בדיוק של מה, ופה הוא מתקן. רגע, בוא נסתכל באמת איפה הוא תיקן, כי אני פתאום לא זוכר אם זה היה, בוא נראה, אנחנו נראה את ההערה. רגע, איפה ההערה? הנה, שימו לב, ב-79-37, Ra corrected this error in session number 80, the Hierophant is a significant tor, אני מתקשה להגיד את זה, of the mind complex. כי הוא אמר פה, significator of the body complex. שאני בצד הזה של המצלמה, אני מדבר עם מבטא. קשה לי עם האנגלית, עם המבטא האנגלית. זה עניין של היפוך אונות. הייתי חייב להפוך את האונות כדי ליצור לכם את זה. אז אני תקוע בעניין הזה. אני עכשיו יותר עברית מאשר אנגלית. בואו נחזור לאן שהיינו. אז זה הדבר, זה התיקון שדיברנו עליו בפעם שעברה, שהקראתי לכם כבר אותו מתוקן. ואז הוא מסביר למה הטעות קרתה. This instrument is prey to sudden flares towards the distortion known as pain. We are aware of your conscientious attempts to aid the instrument, but know of no other modality available to the support group other than the provision of water therapy upon the erect spinal portion of the physical body complex, which we have previously mentioned. וואו, ממש קשה לי, אני חייב להפוך את האונה חזרה, ממש קשה לי עם האנגלית. הוא אומר ככה, הכלי הזה הוא טרף לכל מיני, מה שנקרא, להבות או התגברויות של, של מה שנקרא פלר, זה לא נכון להגיד בעברית, של כאב, מה שנקרא, כן, אתם מבינים, התלקחויות, תודה רינה. אנחנו מודעים למאמצים המודעים שלכם לעזור לה, אבל אנחנו לא מכירים שום דרך אחרת שזמינה לכם חוץ מלתת לה תרפיה במים על העמוד השדרה, ש
ציינו בעבר, שזה מעניין, כי אני לא זוכר שהם ציינו את זה. ואז הוא ממשיך ואומר, "This instrument's distortion of body do not ever rule out, shall we say, such flares during these periods of increased distortion of the body complex. Our contact may become momentarily garbled. Therefore, we request that any information which seems garbled may be mentioned as we wish to this contact to remain as undistorted as the limitations of language, mentality, and sensibility allow. We communicate now." הוא אומר בעצם, העובדה שקרלה סובלת כל כך מהבעיות בגוף, התלקחויות כאלה תמיד יהיו, ואי אפשר למנוע אותם, ולכן התקשור שלנו לפעמים יהיה משובש. אז אנחנו מבקשים שכל אינפורמציה שנראית לכם משובשת, תשאלו עליה. כי אנחנו, כי אנחנו רוצים שהתקשור הזה יהיה כמה שפחות מעוות, ככל שהמגבלות של השפה, התצורה השכלית שלכם והסנסביליטי, איך תתרגמו סנסביליטי? ה-common sense, נראה לי, מתירים לנו. אומר לו דון, איך? רגישות. רגישות הייתי אומרת. מעניין. כן, יכול להיות. מעניין. Sensibility, רגישות. כן, תודה. תודה, ענת. Thank you, אומר דון. Could you please give me the condition of the instrument? אתה יכול בבקשה להגיד לי מה המצב של הכלי. I am raw. This instrument is experiencing mild fluctuations of the physical energy complex, which are causing sudden changes from physical energy deficit to some slight physical energy. Huh? לא הבנתי את המשפט. This instrument is experiencing mild fluctuations of the physical energy complex, which are causing sudden changes from physical energy deficit to some slight physical energy. לא הגיוני המשפט. This is due to many this is due to many what you may call prayers and affirmations offered to and by the instrument on offset by continual greetings whenever it is feasible by the fifth density entity of whom you are aware. Wow. עכשיו אני מבין אנשים שלא מבינים אותי לפעמים, מדבר בכזה מופשטות. חכו רגע, חם לי, איפה השלט? הנה. הוא אומר, קרלה חובה, הכלי הזה חווה שינויים ברמה של האנרגיה הפיזית, שגורמים שינויים פתאומיים מהאנרגיה, מחוסר אנרגיה, הבנתי, מחוסר אנרגיה פיזית לטיפה אנרגיה פיזית. זאת אומרת, היא עולה ויורדת בין חוסר אנרגיה פיזית לטיפה אנרגיה פיזית. והסיבה שהיא עולה ויורדת זה בגלל התפילות והכוונות שלכם שהוצאו על ידה ובגלל ההתקפות, במילים אחרות רע אומר, בגלל ההתקפות הטלפתיות שהיא עוברת. זאת אומרת, ההתקפה הטלפתית מורידה והתפילות שלה והכוונות שלה מעלות, ואז ככה היא עולה ויורדת. ההתקפות כמובן בידי הישות מהממד החמישי. In other respects, the instrument is in the previously stated condition. למעט מה שציינו עכשיו, היא כמו שהייתה קודם. I had to leave room for a forgotten item after we performed the banishing ritual. Did this have a deleterious effect on the ritual or the workings? דון אומר, הייתי צריך להשאיר איזשהו מרחב מקום, כנראה בזמן, שהוא מתכוון פה זמן, להשאיר זמן, לאיזשהו משהו ששכחתי במהלך שביצענו את הטקס של ה-banishing, טקס הגירוש של הישויות השליליות. האם זה שנאלצתי להשאיר מקום למשהו ששכחתי, גרם לאיזשהו אפקט שלילי, או אפקט deleterious? נו, תרגמנו את המילה הזאת מיליון פעם. causing harm. I had to leave the room. נכון. תודה, נילי. I had to leave the room. וואי, ממש קשה לי עם האנגלית היום. Did this have a deleterious? זאת אומרת, האם זה גרם נזק לריטואל או... כן, הייתי צריך לעזוב את החדר, תודה, נילי, לאיזשהו
פריט ששכחתי, אחרי שביצענו את הטקס, זאת אומרת, זה לא היה חלק מהטקס, הוא כנראה שכח משהו טכני, משהו שהיה צריך. האם היה לזה השפעה שלילית? עכשיו, הוא שואל את זה, זה לא סתם שהוא פרנואיד, כי אתם יודעים שבעבר, כל שינוי קטן גרם לאיזושהי התקפה. Imra, were it the only working, the lapse would have been critical. There is enough residual energy of a protective nature in this place of working that this lapse, though quite unrecommended, does not represent a threat to the protection which the ritual of which you spoke offers. הוא אומר, אם זה היה התקשור היחיד שלכם, אוקיי, פה אני רוצה להיפטר מהדבר הזה, אם זה היה הדבר היחידי שלכם, הטקס היחידי שלכם, אז זה היה באמת, זה היה קריטי. העובדה שאחרי ה-banishing ritual היית צריך לצאת, אחרי הטקס הגירוש, יצאת מהחדר. אבל אתם עושים כל כך הרבה, יש כל כך הרבה אנרגיה יתרה, מה שנקרא שארית אנרגיה, מגנה. אנרגיה שיעורית. אנרגיה מה? שיעורית. שיעורית. וואלה, פסיע עלייך, ענת. אנרגיה שיעורית, שארית אנרגיה, מגנה. במקום הזה, בגלל שאני חושב שזה שוב ושוב, שהקפיצה הזאת, הדילוג הזה של המיקוד, של האנרגיה וכן הלאה וכן הלאה, למרות שהוא לא מומלץ, הוא לא מסמל סיכון להגנה של הריטואל שביצעתם. שואל אותו דון, has our, רגע, אני לא מסתיר, נכון? אני אקטין את עצמי טיפה, כדי ש... כי עכשיו זה מתחיל להיות שורות גדולות. Has our fifth density visitor been less able to affect the instrument during our more recent workings? האם הישות מהממד החמישי פחות הצליחה להשפיע על קרלה במהלך התקשורים האחרונים? Imra, we shall answer in two parts. Firstly, during the workings themselves, the entity has been baited to a great extent. Secondly, in the general experience, in the general experiential circumstance of your space-time experience, this fifth density entity is able to greet this entity with the same effectiveness upon the physical body complex as always since the inception of its contact with your group. This is due to the several physical complex distortions of the instrument. זאת אומרת, אני אתרגם ואז אני אמשיך, הוא אומר, אני אענה בשני חלקים. קודם כל, במהלך כן, מעניין, דימוי מוחשי. במהלך התקשורים עצמם, הישות הזאת מהממד החמישי, מה שנקרא, נפנפה בכנפיים שלה, חזק, חזק, חזק. ביידד, יש תרגום אחר לביידד? בוא נראה מאיפה זה מגיע, האטימולוגיה של זה. Baited etymology. A hawk beats the wind in an attempt to escape from the perch. מהמילה to beat. אז במילים אחרות, יכול להיות שהוא מתכוון פה שהוא הוכנה? שהוא ניסה לצאת מהכלא? כי זה beat the wings in an attempt to escape from the perch. כן? נראה לי, זה ככה אני מבין את זה. זאת אומרת, במילים אחרות, רע אומר, אם מישהו מבין את זה אחרת, תגידו לי, אבל לפי דעתי זה, זה מה שהוא מתכוון, שבמהלך הסשנים עצמם, הוא מה שנקרא, היה צריך ממש ממש לנפנף בכנפיים שלו כדי לברוח מהכלא. זאת אומרת, לא רק שהוא לא מצליח לגרום נזק, אלא זה גם נזק בשבילו. Baited מלשון גם נוצח, to beat, ראינו באטימולוגיה. אבל שנית, באופן כללי, בכלליות, בחוויה הכללית של חוויית רצף המרחב זמן שלכם, הישות החמישית הזאת הייתה יכולה לברך, להיפגש, to greet את קרלה באותה אפקטיביות על הגוף הפיזי.
בגלל, מאז שהתחלתם לעשות את, את התקשור הזה, זאת אומרת, האפקטיביות לא ירדה מאז. למה? בגלל הבעיות הפיזיות של קרלה. However, אומרה, the instrument has become more mentally and physically able to greet this entity with love, thereby reducing the element of fear, which is an element the entity counts as a great weapon in the attempt to cause cessation in any degree of the raw contact. אומר לנו פה שקרלה הצליחה גם מבחינה מנטלית וגם מבחינה רוחנית לברך את הישות הזאת באהבה, ולפיכך היא הורידה את האלמנט של הפחד, שהוא האלמנט למעשה שהישות הזאת משתמשת בו בתור אחד הנשקים הגדולים ביותר שלה. וזה אומר משהו. למה? כי היא מנסה להפסיק את התקשור. אז הפחד זה הדבר שהכי יגרום לבן אדם. אתם עושים איזשהו תקשור ומשהו קורה ואתם מפחדים. זה סביר להניח שיגרום לכם להפסיק את התקשור. ופה יש איזשהו לימוד שהוא מעבר לטקסט ואפשר לקרוא בין השורות, שכאשר אנחנו באמת מגיעים למצב שאנחנו מפחדים, אז זה הכלי החזק ביותר של הישויות שתוקפות אותנו. וכל מיני אנשים בקהילה הזאת מותקפים. אני יכול להגיד לכם, אני לא אפרט, אבל בן אדם מסוים שקשור לפרויקט התרגום של חוק האחד מותקף בצורה די משמעותית לאחרונה. כי הפרויקט מגיע למימוש, זאת אומרת, זה, תחשבו, אם קרלה עשתה את הדבר הזה והותקפה, ואנחנו מתרגמים את הדבר הזה לכל העם העברי, שיש לו גם איזושהי משמעות מיוחדת עם חוק האחד, אז סביר להניח שיהיה פה הרבה אור, הרבה פוטנציאל. אז הפחד הוא הדבר הכי בעייתי. אז איך מתמודדים עם הפחד? מציעים אהבה. עכשיו, להגיד להציע אהבה, זה נשמע, שוב, דימוי מופשט כזה, להציע אהבה, מה זה אומר? מה זה אומר תכלס? איך אני יכול להציע אהבה מישהו בשיח הפתוח? שאל היום, האם בן אדם מסוגל לאהוב? אם אנחנו צריכים להציע אהבה לכולם, אנחנו מסוגלים לאהוב מחבל נוח'בה. אוקיי? כאשר אנחנו חושבים על איזושהי ישות שלילית, אז קשה לנו להציע אהבה. מה זה אומר בכלל להציע אהבה? ואני יכול להגיד לכם שאחד הדברים שאני משתמש בהם זה הומור. כי הומור מביא אהבה. כי צחוק, אתם לא יכולים לצחוק, כאילו אתם באמת באמת צוחקים, אז זה קשה לפחד. אז אני אתן לכם דוגמה. לפעמים באות לי, כאילו כמו ישויות מחשבה, אני מרגיש שהם לא שלי, הם לפתות אותי או להפחיד אותי או להגיד לי מה יקרה אם זה יקרה, מה יקרה אם... כאילו... וזה דברים שאני מרגיש שכאילו בום, הם פשוט מגיעים כמו ישויות מחשבה כאלה, וכשאני מנסה לחשוב על אולי זה ישות מסוימת כאילו ששולחת לי את הדברים האלה, ואני אומר, טוב, בוא נניח שזה ישות כזאת, רוצה לשלוח לה אהבה, ואני בדיוק במטבח ומריח כרוב מבושל, אני שונא את הריח של ירקות מעודים, אם יש ריח שאני שונא ריח של גרביים מסריחות, תסלחו לי, לא סובל את הריח הזה. אז אני סובל מהריח הזה, אז אני אומר, טוב, הישויות האלה עכשיו, אלה שיושבות להם, המיניונז האלה בממד הרביעי, שיושבות ששוחות לי ישויות מחשבה, שתוצפו בריח הזה שיסריח לכם, מה זה שיסריח לכם, ושכולם נצחק. שכל פעם שאתם שולחים לי ישות, אז אני אומר את זה לעצמי, ואז זה מצחיק אותי, ואז... אני מחשיין אותם, כי אני לא רואה בדמיוני, אבל אני מחשיין אותם כזה, אוי לא, כזה מסריח להם. ואז זה מצחיק אותי ואני יכול לשלוח להם אהבה, כי פתאום אני מרגיש חמלה. אני היותר חזק במקרה הזה, כי אני הצלחתי לתת להם איזה משהו שהם לא רצו. זה טריק תודעתי, אבל זה עובד. אוקיי, לי זה עובד. אז אמרתי את זה למישהו השבוע, והוא אמר לי, בונה, זה גם לי זה עובד, כי אני לא יודע מה זה אומר לשלוח להם אהבה. זה פחות עובד עם מחבל נוח'בה, אבל... מה זה, אייל? ארז. כן. אני חושב שיש פה אלמנט מאוד חשוב, שהוא עושה את הדברים טריקים. כשאתה מפחד ממישהו, קשה לך מאוד להכניס רגש אחר. אבל אם אתה מוציא אותו מהמשוואה, אז אין לך בעיה להכניס רגש אחר. כן. עכשיו, זה עובד גם הפוך. אם אתה עכשיו מרגיש פחד, אבל יש לך בכיס רגש של חמלה, ואתה יכול לשלוף אותו, אז הפחד ילך, אתה תהיה עם רגש החמלה. מי שאתה נותן לו את הרגש, לא רלוונטי במקרה הזה. זה החוויה האנרגטית אצלך בתוך הגוף. אתה רוצה לנקות את החוויית פחד, ולעורר חוויה שהיא חיובית.
באותו רגע קטעת את החוט, לא משנה מי בצד שני. תודה על התרומה, אייל. כן. אז לפעמים easier said than done. זאת אומרת, ההבנה של הלוגיקה היא דבר אחד והחוויה אחרת. בואו נמשיך. שואל דון. What is the reason for the fact that the entity is able to act through physical distortions that are already present, as opposed to being unable to act on an entity who's had no physical distortions at all? למה אתה אומר לי שהישות יכולה להתקיף מישהו שיש לו בעיות בגוף שכבר קיימות, לדוגמה בניגוד לפעול על מישהו שאין לו בעיות? למה לא לגרום לו בעיות? זאת אומרת, מה הקטע עם העובדה שיש לך כבר בעיות? אם אני נגיד יש לי כבר אסתמה, אז למה יהיה יותר קל לישות לתקוף אותי? שאלה הוגנת, אני חושב. I'm raw. The key to this query is the term distortion. Any distortion, be it physical, mental, or spiritual in complex nature, may be accentuated by the suggestion of one able to work magically, that is, to cause changes in consciousness. This entity has many physical distortions. Each in the group has various mental distortions. Their nature varies. The less balanced the distortion by self-knowledge, the more adaptly the entity may be accentuate such a distortion in order to the less balanced the distortion by self-knowledge, the more adeptly the entity may accentuate such a distortion in order to mitigate against the smooth function and harmony of the group. אומר לו, המפתח להבין את התשובה לשאלה הזאת, את השאלה הזאת, הוא המושג חריגה. אוקיי? חריגה, דיסטורשן, עיוות, עיוות גל, שאנחנו בקבוצת תרגום מתרגמים חריגה. כל חריגה, חריגה ממה? מהאיזון, מהאחד. כל חריגה, בין אם היא פיזית, מנטלית או רוחנית מטבעה, במכלולה, רגע, אני מסתכל יותר מדי הצידה. הנה, איך שירה לא הזכרת לי. שירה לא פה בטח, כי היא תמיד מזכירה לי שאני מסתכל יותר מדי הצידה. כל חריגה כזאת, בין אם היא פיזית, שכלית או רוחנית, הישות המתקדמת, שיודעת לעשות שינויים בתודעה, זאת אומרת, להזיז, להכניס ישויות מחשבה, או כל מיני דברים כאלה, יכולה לעבוד עם קסם כדי לשנות תודעה, היא יכולה להגביר את החריגות שכבר קיימות. ליצור חריגה חדשה דורש מטריקס חדש לגמרי, אבל אם המטריקס כבר קיים, לדוגמה, בוא נניח שאתם סובלים מכאבי גב, אז אתם כבר מפחדים מהכאבי גב, כי אתם יודעים שהם עושים לכם לא טוב, אתם ממש ממש לא רוצים שזה יתגבר, אז אתם פתאום בלחץ. זאת אומרת, ברגע שהחוויה כבר קיימת, אז הפחד שלנו ממנה, עם ההיכרות איתה, עם מה שיכולה לגרום לנו, הוא יותר עוצמתי. לדוגמה, או אם יש לנו איזשהו חריגה שכלית שגורמת לנו להיות כעוסים יותר, אז אם מישהו יכול magically לעשות איזשהו שינוי תודעתי, ישויות מחשבה, יכול לשלוח לנו דברים שמה, שיחיסו אותנו. אז ברגע שמשהו קיים, ללבות את האש זה כבר יותר קל. מה יותר קל? ללבות אש או להדליק אותה? ללבות אש, כל מה שאתה צריך לעשות, דימוי מוחשי, שפת הילדה, כל מה שאתה צריך לעשות זה לנשוף. אוקיי? להדליק אש זה כבר משהו אחר, אתה צריך ניצוץ הרבה יותר חזק, אתה צריך דלק, וכן הלאה וכן הלאה. ורא אומר פה, לקרלה יש חריגות גופניות, לכל אחד בקבוצה יש חריגות שכליות. הטבעם של החריגות האלה שונה מאחת לאחת. ככל שהחריגה פחות מאוזנת, על ידי ידע והבנה עצמית, על ידי הכרה של העצמי, במילים אחרות, ככל שאנחנו פחות מאוזנים ופחות מודעים לזה, יותר הישות המתקדמת יכולה להגביר, להעמיד, להדגיש את החריגה הזאת כדי, כאיזשהו כלי, כנגד
תפקוד הזורם וההרמוניה של הקבוצה. אוקיי? ולמה ככל שאתה פחות מבין את זה על עצמך? כי אם אתה מבין את זה על עצמך, אתם מכירים את ארבעת הדרגות, אני לא זוכר של מי, אני תמיד שוכח את שמו. ארבעת הדרגות של ההתפתחות התודעתית, הדרגה הראשונה זה שאתה לא מתפקד ולא מודע. לא, נקרא זה לא מאוזן בגלל, בגלל מה שכתוב פה. רגע, אני לא רואה איפה אני מצביע. The less balanced, כתוב פה the less balanced. אז נקרא לזה באמת פחות מאוזן. ככל שאתה פחות מאוזן ולא מתפקד ופחות מודע, אתה הכי למטה. ואז השלב הבא זה שאתה לא מתפקד, לא מאוזן, אבל מודע. זה כבר התקדמות. אתה בן אדם שכועס, אבל אתה מודע לזה שאתה כועס, אבל אתה עדיין לא מצליח לשלוט. השלב הבא זה מודע, אבל מתפקד. זאת אומרת, אתה מאזן, אבל אתה צריך להיות מודע לזה. הכעס עלה, אני אאזן אותו. הכעס עלה, אני אאזן אותו. ואז אתה מתחיל לתפקד. והדרגה הגבוהה ביותר זה מתפקד או מאוזן, בלי להיות מודע. אתה כבר לא חושב על זה, אתה כבר לא צריך להתאמץ. אז ככל שאתה בתחתית, אתה לא מודע ולא מאוזן, לא מודע ולא מתפקד, יותר קל הישות הזאת להשפיע עליך, בגלל שהיא עושה לך דברים שאתה לא מודע שאתה, שמשהו בך לא מאוזן שם. אז אתה לא יודע, אתה מותקף, אתה אפילו לא יודע מאיפה. אם אתה מודע לכעס שלך, אז אתה מודע, אני מותקף בכעס, וכן הלאה. עושה היגיון, כן? נילי אמרה כן, ולוסי אמרה כן, זה מספיק לי. אוקיי. ממשיך דון ושואל. מה שהקטע יהיה פה היום, זה שאם אחרי כל הקשקושייה הזאת, אני אפילו לא אגיע לארכטיפים, כי כל ההתחלה היא על ה... זה כבר 9:36. אבל אני חושב שהיה שווה להשקיע את מה שהשקענו. As Ra well knows, the information that we accumulate here will be illuminating to but a very minor percentage of those who populate the planet presently, simply because there are very, very few people who can understand it. However, it seems that our fifth density visitor is, shall we say, dead set against this communication. Can you tell me why this is so important to him, since it is of such limited effect, I would guess, upon the harvest of this planet? Since it seems to me that those who will understand this information will quite possibly already be within the limits of harvestability. פה אתם ממש יכולים לראות את ההתפתחות של דון. ולפי דעתי יש פה גם איזשהו עניין שמצביע על המקום היותר פחות מעריך לעצמו. בהתחלה כשדון התחיל לתקשר את הדברים האלה, ההתרגשות שלו מבחינת האימפקט הייתה אדירה. הוא אפילו שאל את רע. הוא אמר לו, איך אין לי קהל? איך אין לנו, איך זה שבאים כל כך קצת אנשים? הדבר הזה זה מטורף, כאילו, אני אמור להיות בן אדם מפורסם, הוא לא אמר את זה במילים האלה, אבל הוא ציפה שזה יהיה כל כך מפורסם, הוא כל כך התרגש, אנחנו נבנה את זה ככה ונעשה את זה ככה, ואני מניח שיבוא ככה. כאילו, ראה קדימה בגדול. ובאיזשהו מקום, זה לא הלך, זה לא עבד, נכון? פה, בשאלה הזאת, רע שואל ומראה לנו שה... רגע, סליחה, אני חייב לעשות את זה. רגע, להביא את הרקע הזה, החלטתי שזה הרקע שאני רוצה. מאחוריי. רגע, ימי ימי, food in my tummy. כן, החלטתי שזה מה שאני רוצה פתאום. כן. מה אתה צוחק עליי, שמוליק? שמוליק מכיר את מה שקורה אצלי מאחורי הקלעים, אז זה מצחיק אותו, כל הדברים האלה. שמוליק מקנדה, רבותיי. אז בעצם מה דון אומר פה? הוא אומר, תשמע, לדבר הזה אין כל כך השפעה. כמה כבר אנשים יכולים להביא את הדבר הזה? כן, זה ה-OCD, תודה שמוליק. חשפת אותי. כמה אנשים כבר יכולים להבין את הדבר הזה? כן? כמה אנשים? בהתחלה הוא חשב, בוא נע, זה יהיה נחלת הכלל, ופתאום הוא כזה, כמה אנשים כבר הבינו את הדבר הזה. כי מראה לנו שפה הוא, מה שנקרא, יש ביטוי באנגלית, ate a piece of humble pie. אכל, מה שנקרא, חתיכת מעוגת הענווה.
הוא הבין שזה לא הולך להיות הפיצוץ הענקי שהוא חשב. והוא מאוד מאוד, לא עובר לי, הוא מאוד מאוד ענב פה. הוא אומר, כמו שאתה יודע, האינפורמציה שאנחנו אוספים פה, תאיר ממש קצת, אחוז מאוד מאוד קטן של אנשים שמאכלסים את הפלנטה הזאת עכשיו, בגלל שיש מעט מאוד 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 אנשים שבכלל הבינו את זה. אבל נראה לי שהישות הזאת מהממד החמישי, היא ממש, מה שנקרא, dead set, היא by hook or by cook, מה שנקרא על גופתי, נגד התקשור הזה. האם אתה יכול להגיד לי למה זה כל כך חשוב לו? יש, האפקט של האינפורמציה הזאת כל כך קטנה, כל כך מוגבלת. אני מניח ש... על האסיף, מוגבלת על האסיף. בגלל שנראה לי שאלה שיבינו את האינפורמציה הזאת, זה כבר יהיה בדורות הבאים, will quite possibly already be within the limits of harvestability. זאת אומרת, אלה שדווקא יבינו את הדבר הזה, הם כבר מקוטבים בצורה הספציפית. זאת אומרת, מה שנקרא preaching to the choir. אתה, מה שנקרא, מטיף למקהלה, לא יודע איך זה המשפט הזה בעברית, יש מקבילה בעברית. מטיף ל... לאלה שכבר מאמינים, כאילו. בוא נראה מה הוא אומר. דרך אגב, בספר הרביעי אנחנו ממש רואים, כן, קצת ייאוש, איבוד תקווה, אנחנו ממש רואים שדון כבר מבואס. בוא נראה מה רא אומר. I'm Ra. Purity does not end with the harvest of third density. The fidelity of Ra towards the attempt to remove distortions is total. This constitutes an acceptance of responsibility for service to others, which is of relative purity. The instrument through which we speak and its support group have a similar fidelity and, disregarding any inconvenience to self, desire to serve others. קראתי את זה קצת בעוקם. אז אני אקרא את זה שוב. The instrument through which we speak and its support group have a similar fidelity and, disregarding any inconvenience to self, desire to serve others. Due to the nature of the group, the queries made by us to us by this group have led rapidly into somewhat abstruse regions of commentary. This content does not mitigate against the underlying purity of the contact. Such purity is as a light. Such an intensity of light attracts attention. מה מנצל פה גם את ההזדמנות להעיר הזה הערת ביניים, טיפה ביקורת בונה. הוא אומר, טוהר, שזה מה שהתקשור מביא פה, לא מסתיים באסיף מהממד השלישי. אוקיי? הוא לא מסתיים באסיף. הנאמנות של רע למאמץ, למה שנקרא להסיר את החריגות שגרמנו, הוא מוחלט. וזה אומר איזשהו קבלת אחריות מסוימת לשרת את האחר, שיש לו טוהר יחסי מסוים. הכלי הזה, שאנחנו מדברים דרכו, והקבוצה שתומכת בו, יש להם את אותה רמת נאמנות דומה, ומתעלמים מכל אי נוחות לעצמם, גם רצון אז תשוקה לשרת אחרים. בגלל הטבע של הקבוצה הזאת, השאלות ששואלות, טבע השאלות שהקבוצה הזאת שואלת אותנו, הובילו אותנו, due to the nature of the group, בגלל טבעה של הקבוצה, השאלות שנשאלנו הובילו אותנו בדי מהר למקומות abstruse, איך נתרגם abstruse, מקומות שקשה להבין, obscure, מקומות לא מובנים, מטושטשים, מבולבלים, שאנחנו יכולים רק להעיר עליהם, להגיב עליהם. אבל התוכן הזה, הלא ברור, המקומות הלא ברורים, הם לא abstruse, בלתי נכונים, אני לא חושב, קובי. בוא נבדוק. Abstruse. Difficult to understand, obscure. בוא נראה אטימולוגיה של abstruse. רגע, אני אראה לכם מה אני רואה. Abstruse. Put away, hidden, from abstrudere, conceal, חבויים.
דברים חבויים, דברים לא ברורים, אבסטרוס. סמויים. סמויים. אבסטרוס. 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 אבסטרוס, אני מעדיף את האישה שמדברת. אבסטרוס, חבויים, אוקיי? בגלל טבע הקבוצה הזאת, השאלות שנשאלנו הוביל אותנו למקומות חבויים, אבל זה שהם חבויים, בלתי ברורים, זה לא משפיע על על התוהר שנמצא מתחת, מה שנקרא שכבת התוהר שנמצאת מתחת התקשור הזה, שנוסעת את התקשור הזה במובן מסוים. תוהר כזה הוא אור, אומר לו רע, ועוצמה כזאת, אינטנסיביות כזאת של אור, מושכת תשומת לב. ולכן, במילים אחרות הוא אומר לו, מה שמושך את תשומת הלב של הישות מהממד החמישי, זה עוצמת האור. זה לא הידע. הידע כן, הידע לא. לא, יש פה עוצמה של אור. הוא יודע מה תשאל מחר? אולי מחר תשאל איזושהי שאלה שתשנה הכל? הוא לא יודע, הוא רואה אור, הוא רואה פוטנציאל. את הפוטנציאל הזה הוא רוצה להפסיק. לעתיד הוא רואה רק את ה-possibility, probability. והנה עובדה, תראו אותנו, באים כאן כל יום רביעי. יש פה 26 איש עכשיו יושבים ועוד כמה מאות טובים ביוטיוב, כל שבוע צופים בדבר הזה. וזה עוד כלום, תראו מה קורה בכל העולם, יש קבוצות לימוד. במילים אחרות, הפוטנציאל היה. אומר, דון, what would our fifth density visitor hope to gain for himself if he were to be successful in terminating this contact? מה הישות מהממד החמישי מקווה להשיג אם הייתה מצליחה להפסיק את התקשור? Aimra, as we've previously stated, the entity hopes to gain portion of that light, a portion of that light, that is, the mind-body-spirit complex of the instrument. Barring this, the entity intends to put out the light. אומר, כמו שאמרנו קודם, הם מקווים להרוויח חלק מהאור הזה, במילים אחרות לחטוף את קרלה, את המיינד-בודי-ספיריט שלה, כי אנחנו יודעים שהם רוצים לחטוף אותה לרצף הזמן מרחב השלילי, אבל אם הם לא מצליחים לעשות את זה, הם רוצים לכבות את האור. I understand this up to a point, אומר לודון. That point is if the entity were successful in either of these attempts, of what value would this be to him? Would it increase its ability? Would it increase its polarity? By what mechanism would it do whatever it does? דון הוא פיזיקאי, הוא רוצה להבין את המכניקה, הוא אומר, בסדר, אני מבין שהוא רוצה לחבות את האור, אבל איך זה מטיב עימו? אני רוצה להבין את המנגנון של איך זה מטיב עימו. מה זה עושה? זה מגדיל לו את היכולת, את היכולות שלו? זה מעצים לו את הקוטביות? איזה מכניזם גורם לו לאיזשהו רווח? I'm wrong. Having attempted for some of your space-time with no long-lasting result to do these things, the entity may be asking this question of itself. The gain for triumph is an increase in negative polarity to the entity in that it has removed a source of radiance and thereby offered to the space-time the opportunity of darkness where there once was light. In the event that it succeeded in enslaving the mind-body-spirit complex of the instrument, it would have enslaved a fairly powerful entity, thus adding to its power. הוא אומר פה, תשמע, הוא אומר פה איזושהי עקיצה על הישות מהממד החמישי. מפאת העובדה שהישות הזאת מנסה כל כך הרבה זמן, בלי תוצאות טובות, לעשות את הדברים האלה, אולי היא שואלת את עצמה בדיוק את אותה שאלה, מה היא מנסה להשיג בזה? אני אומר לך עוד רע, כזה עוקץ את הישות הזאת. הוא אומר, הרווח שמבחינתה הוא ניצחון, זה איזשהו רווח, איזשהו אינקריס, איזושהי עלייה בכותביות השלילית של הישות הזאת, בזה שהיא הסירה מקום של אור, מקום של קרינה חיובית, והציעה בזה לרצף המרחב זמן שלנו את ההזדמנות לחושך במקום שבו היה פעם אור. ובמקרה שהיא מצליחה לחטוף את קרלה ולשעבד אותה, לשעבד את קרלה, את המכלול השכל גוף רוח של קרלה, אז היא בעצם שעבדה ישות יחסית חזקה, ובכך הוסיפה, יש עכשיו ישות חזקה שעובדת עבורי, הוספתי לכוחי. I'm sorry, אומר לו דון, for my lack of penetration of these mechanisms, and I apologize for some rather stupid questions, but I think we have a point
we have here a point that is somewhat central to what we're presently attempting to understand. So even through my next questions may be almost unacceptably stupid, I will attempt to try to understand what this power that our visitor seeks and how he uses it. For it seems to me that this is central to the mind and the evolution of it in which we are involved. אני אתרגם ואז אני אמשיך, הוא עוד לא שאל פה את השאלה, הוא רק מתנצל פה, profusely מתנצל לשאלות טיפשיות, כי ראה גם רמז ששאלות שלוקחות לכל מיני מקומות, אז הוא אומר, אני מצטער פה שאני לא מצליח לחדור למנגנונים האלה, ומתנצל גם על הרבה שאלות טיפשיות, אבל אני חושב שיש לנו פה איזושהי נקודה שהיא נקודה די מרכזית, בכל הדבר הזה, לדברים שאנחנו מנסים להבין, ואז לכן יכול להיות שאפילו השאלות הבאות שלו יהיו כמעט בלתי מקובלות מהטיפשות שלהם. תראו כמה חוסר ערך עצמי, ממש מרגישים שהבן אדם מיואש, ממש מרגישים שהוא במקום, הוא לא דיבר ככה עד עכשיו, לא ברמה הזאת. Unacceptably stupid, להגיד לרע שהשאלות הטיפשיות עד כדי רמה שלא מתקבלות על הדעת. אני, בכל זאת, אני אנסה לנסות להבין מה הכוח הזה. אני רוצה להבין מה הכוח הזה של המבקר שלנו מחפש ואיך הוא משתמש בו. נראה לי שזה משהו שהוא מרכזי להבנה של השכל ולאבולוציה של השכל שבה אנחנו נמצאים כרגע. אז הוא שואל, as this entity that is our visitor increases its power through these works, what is the power that he increases? Can you describe it? אתה יכול לתאר לי את הכוח, אתה אומר לי שהכוח שלו יועצם. מה זה הכוח הזה? רע לא מרים את הכפפה ואומר לו שהשאלות שלו לא טיפשיות. רע לא בדיוק, קצת חסר טקט בכל הקטע הזה של הרגש, נראה לי, לפעמים. The power of which you speak is a spiritual power. The powers of the mind as such do not encompass such works as these. You may, with some fruitfulness, consider the possibilities of moonlight. We are aware that we have described the matrix of the spirit as a night. The moonlight, then, offers either a true picture seen in a shadow or chimera and falsity. Chimera? Chimera. Chimera. Ooh. Chimera. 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 It's a fire-breathing female monster with a lion's head, a goat's body, and a serpent's tail. Okay, את זה אנחנו חייבים לראות. פשי, זה במיתולוגיה יוונית. זה ישות ש... יש לה... רגע... A fire-breathing female monster, מפלצת נושמת אש, עם גוף של אריה, עם ראש של אריה, גוף של עז, וזנב של נחש. אז אנחנו יכולים לראות אותה פה בצורה הכי פשוטה. הגוף הוא גוף של עז. רגע, אני אזיז את זה קצת. וואו, זה לא מה שרציתי. מפלצת עם ראש של אריה, גוף של עז, וזנב של נחש, והיא נושמת אש. אז היא כמו דרקון, ולכן יש לה את הכנפיים של הדרקון. אז בואו נמשיך. The moonlight then offers either a true picture seen in shadow, or... שכחתי? Chimera. Chimera. Or chimera and falsity. The power of falsity is deep, as is the power to discern truth from the shadow. From shadow. The shadow of hidden things is an infinite depth, in which is stored the power of the one infinite creator. פי! הוא אומר לו ככה. הכוח שאתה מדבר עליו הוא כוח רוחני. הכוח שהאישות מהממד ה-50 מנסה להשיג בזה שהיא תצליח במאמצים שלה. שירה כן פה, אני רואה. הכוח שאתה מתאר הוא כוח רוחני. הכוחות של השכל, do not encompass such works as these.
רא אומר פה, כוחות השכל לא מכילים בתוכם עבודה כזאת. אוקיי? זאת אומרת, הכוחות שהישות הזאת מנסה להשיג, הם לא מגיעים ממקום שכלי. You may with some fruitfulness consider the person, אוקיי. הוא אומר, אני אתן לך דימוי, אני אתן לך את הדימוי של הירח. איפה הירח? בואו נסתכל. הירח נמצא פה, החוויה, the moon, הלילה. Experience of the spirit, חוויית הרוח. אז רא אומר פה דבר כזה. הוא אומר, the moonlight, then, הירח, האור של הירח מציע או תמונה אמיתית שהיא בעצם נראית רק כמו צל, או את המפלצת הזאת יורק את האש עם הזנב של הנחש. בוא נראה מה המפלצת הזאת עושה. And falsity, ושקר. כוונה כאן לשילוב של כמה דברים. אבל אני רוצה להבין, במיתולוגיה היוונית, סליחה, meaning, mythology. אני רוצה להבין מה המפלצת הזאת אומרת. Was a monster in Greek mythology, was a snake tail, the beast rampaged in Lycia before being slayed by the hero, blah, blah, okay. אז היא משתוללת, מפלצת שמה היא מסמלת? Duality and contrast. סליחה, אני לא מראה לכם מה אני רואה. היא מסמלת duality and contrast. By combining animal parts, the chimera represents the coexistence of opposites, such as strength and vulnerability, blah, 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 force of nature, the fire-breathing beast, the uncontrollable and destructive forces of nature. משהו לא טוב... כן, לוסיה אומרת שבמדי משתמש במילה קימרה או קימרה? קימרה, איך את אומרת את זה? קימרה. תודה, למדתי. למדתי משהו חדש. נראה לי שזה חימרה, כי זה יוונית. אין צ'ה. הבנתי. סבבה. אז מה רע אומר פה בעצם? אז או שהלילה מציע לך את האמת בצורה של צל, או שהוא מציע לך את השילוב הזה, שאנחנו רואים שהוא שילוב של שקר, של דבר לא טוב, שמה שגורם נזק, מה שמסמל את ה-destruction, את ההתפרקות. הוא אומר, the power of falsity is deep as the power to discern truth from shadow. הכוח של השקר הוא עמוק כמו הכוח של הדבר השקרי, הוא עמוק כמו הכוח להבדיל בין מה נכון ומה הוא הצל. אוקיי? זאת אומרת, את הנכון מהצל. אתה מסתכל על הצל, אתה צריך להבין מה הצל הזה מסמל. זה לא קל. הכוח של של השקריות הוא עמוק במקביל. והצל של הדברים החבויים, יש לו עומק אינסופי, שבתוכו יש את הכוח של היוצר האחד האינסופי. במילים אחרות, זה במחבוא, בדברים החבויים, שאנחנו יכולים למצוא את היוצר האחד האינסופי, ושם השקר והאמת יוצרים איזשהו פוטנציאל. ממשיך רב ואומר, The adept then is working with the power of hidden things illuminated by that which can be false or true. To embrace falsity, to know it, to seek it, and to use it gives a power that is most great. This is the nature of the power of your visitor, and may shed some light upon the power of one who seeks to order, who seeks in order to serve others as well. For the missteps in the night are oh so easy. הוא אומר פה, הישות הזאת שמנסה לתקוף אתכם, היא עובדת עם הכוח של הדברים החבויים, כי הכוח של הדברים החבויים הוא מואר במה שיכול להיות או נכון או שקר. במילים אחרות, ברגע שאתה מסתיר דברים, אז יש פה איזושהי עוצמה מסוימת. על מנת לאמץ לעצמך את השקריות, לדעת אותה, לחפש אותה ולהשתמש בה, נותן כוח שהוא עוצמתי ביותר, ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה בפוליטיקה, אנחנו רואים את זה במלחמות,
בתחבולות תעשה לך מלחמה. אנחנו רואים את זה בהמון המון מקומות. אני, למשל, אני קשה לי מאוד עם שקר, אבל אני יודע שאני יחסית קיצונית, קצת דיכטומי אמרו לי על הדבר הזה, אבל אם אני יודע שבן אדם משתמש בשקר כאיזושהי צורה מסוימת, לא משנה באיזו צורה, אז מאותו רגע אני לא יודע אם הוא מדבר איתי אמת או שקר. כי מה זה שקר קטן, ומה זה שקר גדול, ומה זה שקר טוב, ומה זה שקר לא טוב. אני אוהב להגיד רק את האמת, וזה קשה להגיד רק את האמת. זה קשה מאוד. זה הופך אותנו מאוד מאוד חשופים. אבל, ויש כוח, יש כוח עצום בשקר, בשקריות. וזה אומר, יש פה איזשהו רמז, השקר הוא הקוטביות, הוא הדרך של הקוטביות השלילית, כי השקר הוא בעצם החושך. מה זה שקר? זה משהו שאנחנו לא רואים, לא מבינים, לא יודעים. משהו שאנחנו חושבים שהוא משהו אחד, אבל בעצם הוא משהו אחר. ובחושך תמון הכוח הזה. אז כשאנחנו משקרים, אנחנו רוצים כוח. כשאנחנו אומרים, דבר הכי פשוט, בן אדם שואל אותנו, אני יודע, אז כמה... כמה הרווחת בעבודה הקודמת? אנחנו רוצים להרוויח יותר, אז אנחנו משקרים ואומרים, הרווחתי ככה וככה וככה, אבל לא הרווחנו ככה, הרווחנו פחות. למה אנחנו משקרים? אנחנו משקרים כי זה נותן לנו כוח, זה נותן לנו איזושהי עוצמה דרך השקר. אבל זה הרעיון, בשקר יש איזשהו חושך מסוים, וזה הרעיון. אז הוא אומר, זה טבעו של המבקר, זה טבע הכוח של המבקר, וזה הכוח שהוא רוצה להשיג, הוא רוצה להשיג עוד יותר כוח של חושך, כי חושך מאפשר שקריות מסוימת, ושקריות יכולה לשעבד, אוקיי? וזה גם יכול לשפוך אור על אלה שמחפשים לשרת אחרים. למה? כי הטעויות, ההתקלויות, המיסטפס, הצעד הלא נכון בחושך, כמה יש, הם כל כך קל לטעות בחושך, כל כך קל לדרוך במקום הלא נכון. אז צריך לשים לב, צריך לשים לב מה נכון ומה לא נכון. אומר לו דון, are you saying then that this power is of the spirit and not of mind or the body? האם אתה אומר שהכוח הזה שמועצם על ידי ההתקפות האלה הוא כוח של כוח של הרוח ולא כוח, כאילו זה אנרגיה רוחנית ולא אנרגיה של השכל או הגוף? הוא אומר לו, I am Ra, the work of the adept is based upon previous work with the mind and the body. Else work with the spirit will not be possible on a dependable basis. With this comment, we may assert the correctness of your assumption. הוא אומר, אנחנו יכולים לאשש את הנכונות של מה שאמרת, שהכוח הזה הוא רוחני ולא כוח שכל או גוף, בתנאי שאתה זוכר ומבין שהעבודה של התלמיד המתקדם, של האדפט, היא מבוססת על עבודה קודמת עם השכל והגוף. אחרת העבודה עם הרוח, היא לא, אי אפשר לסמוך עליה. ועכשיו סוף סוף הגענו לארכיטיפ של המספר 15, הארכיטיפ שהוא המטריקס של הספיריט, ולמרות שהשעה 10 אנחנו נעשה גם אותו, למה? כדי שאז הנושא של הפרק, לא יצא שאמרתי דבר לא נכון, לא, זה היה שקר, כי לא התכוונתי, אבל לא יצא שלא דיברנו על הארכיטיפ הזה. אז שואל אותו דון, Now, the 15th archetype, which is the matrix of the spirit, has been called the devil. Can you tell me why that is so? למה הארכיטיפ מספר 15, בואו נראה, למה הארכיטיפ מספר 15, המטריקס of the spirit, נקרא גם השטן? למה המטריצה? המטריצה, רבותיי, המטריצה. מה זה המטריצה? דיברנו על מה זה המטריצה בהתחלה של הסשן, הפרק ההנגשה הזה. המטריצה זה הפוטנציאל, כל השילוב, המטריקס, התרכובת, הסיעוף, העץ. תחשבו על העץ ענק, עם מלא מלא ענפים, ומלא תתי ענפים, ומלא תתי תתי ענפים, ומלא עלים בתוך הענפים. זה מטריצה, סוג של מטריצה. אוקיי? המטריצה הזאת היא של הרוח, לא פחות ולא יותר. היא נקראת השטן? למה? זה נראה לי שהמטריצה של השכל וכל הפוטנציאל בה יהיה דבר טוב, לא דבר שאנחנו רואים כדבר רע. אומר מראה עונה.
I'm Ra. We do not wish to be facile. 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 אנחנו לא רוצים להיות, כאילו מה שנקרא, איך קוראים זה בעברית? שכאילו להתעסק עם הפרטים, כאילו להיות ניט פיגידי. בסוף כתוב סופרפישל, כלומר שטחיים. כן, אבל פה הכוונה יותר... נוקדנים, כאילו... קטנוניים? קטנוניים, כן, כן, קטנוניים. תודה. תודה. כן, כי זה, מה זה קטנוני? זה משהו כאילו נראה שהוא מדייק והוא רוצה להיות מסודר, אבל בעצם הוא מתעלה מהמורכבות האמיתית של העניין. זה קטנוני. מי אמר קטנוני? אנוכי, רינת. רינת, תודה. בסדר, אני לא צריכה קרדיט. לא חשוב, אבל אני רציתי לדעת. כי רציתי, זה היה בשביל הטיוג שלי, לא בשביל הקרדיט. אבל קיבלת קרדיט. We do not wish to be facile in such a central query, but we may note that the nature of the spirit is so infinitely subtle that the fructifying influence of light upon the great darkness of the spirit is very often not as apparent as the darkness itself. The progress chosen by many adepts become a confused path as each adept attempts to use the catalyst of the spirit. Few there are which are successful in grasping the light of the sun. By far, the majority of adepts remain groping in the moonlight. And, as we have said, this light can deceive as well as uncover hidden mystery. Therefore, the melody, shall we say, of this matrix offers seem to be of a negative and evil, as you would call it, nature. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, אנחנו לא רוצים להיות קטנוניים באיזושהי הערה קטנונית בשאלה כל כך מרכזית. אבל אנחנו רוצים לציין שמטבעה של הרוח, מטבעה של הרוח, הוא כל כך עדין ומורכב בצורה אינסופית, שההשפעה המפרה, ההשפעה המפרה של האור, על החושך הגדול של הרוח, הוא לפעמים לא ברור ונראה כמו החושך עצמו. ההשפעה הגדולה של האור על החושך, הוא לא נראה משמעותי כמו החושך עצמו. החושך נראה הרבה יותר משמעותי או הרבה יותר בולט. למה? המסלול שהרבה תלמידים מתקדמים, בוחרים ונהיים, הוא נהיה מבולבל בגלל שכאשר כל תלמיד מתקדם מנסה להשתמש בזרז של הרוח. מה זה הזרז של הרוח? הזרז של הרוח זה האמונה, זה ה-catalyst of the spirit, זה הכוכב. אמרנו, יש מטריצה, נוצר פוטנציאל, מנסים להשתמש בזרז, וכל אחד מנסה להשתמש בו בצורה אחרת. ואז רא אומר, הם נתקעים במונלייט. הוא אמר, פיו מעטים הם אלה שהגיעו להערה, מדבר במקרו. Okay? לא בחוויות הקטנות שלנו, שאנחנו עוברים את המסלול הזה הרבה פעמים. אבל במקרו, בהערה הגדולה של התלמיד המתקדם, מעטים הם אלו שמגיעים לאור השמש. הרוב מגיעים רק לאור הירח. Okay? לפי דעתי, אמרתי זה פעם להודי, הוא רצה לקצוץ לי את הראש, לקצוץ בנטיעות. אמרתי לו שלפי דעתי ישו הגיע לשלב הזה, והצליח עד הסוף, אבל בודה לא, הוא עדיין במונלייט. עכשיו, למה אמרתי דבר כזה? אני לא יודע אם זה נכון, לא ביקרתי את הבודה, לא יודע, ומי אני שאני אשפוט. אבל היה לבודה איזושהי דרך, שהיא הייתה דרך הערה ללא ספק. ודרך אגב, המון זה האות קוף. האות קוף, אם תסתכלו עליה, היא מראה, אני אראה לכם, האות קוף מראה, תשימו לב, רגע, נזיז את זה, היא נראית כמו פרופיל של אדם מהצד, עם האנרגיה של הקונדליני שעולה למעלה. זה בדיוק מה שקרה לבודה. אבל מה הקטע בהערה הזאת? זה שהקונדליני עלה, הכל טוב ויפה, אבל לא הייתה הערה קבועה. ולמה אני טוען את זה על הבודה? סליחה לכל היוגים פה.
בגלל שהבודה היה לו איזשהו lack of attachment. והוא כאילו אמר, תעשו, לא תעשו, לא היה אכפת לו. הוא לא חיפש בצורה פעילה לעשות שינוי. וזה בדיוק הוויכוח בין המיסטיק לאקולטיסט. המיסטיק אומר, אני רוצה לעלות למעלה. אני רוצה לעלות למעלה, זה הוארתי, אני עכשיו ב... ב, ב שכחתי איזה, איך זה נקרא, ההפך של סמסרה, ב... ב הערה, לא זוכר איך קוראים לזה. נירוונה. בנירוונה, תודה רבה. אז אני שמה, ולא צריך, ואתם טיפשים כמותכם, אתם לא מבינים שזה הכל שטויות, זה הכל שטויות, תשתחררו, תשתחררו. הכל תשתומר, לא, זה שלב. אז אתה צריך להבין שאתה האלוהים, אתה צריך להוריד, אתה צריך להיות ה-newborn, הילד הנולד של השמש. אתה צריך להביא את האלוהים ללמטה, אתה צריך שהגוף שלך ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אתם אמור להיות שהאלוהים בא ובמקדש שלך שוכן בגופך, ואז אתה נולד מחדש ואתה משיג השפעה אדירה לעולם סביבך. כן? ההשפעה שלך, כי אתה עושה את זה באופן פעיל, לא סביל. ולכן לדעתי הבודה הערה גדולה, אבל במקרו לא הגיע עד הסוף. ולכן בסיפור של בודה אנחנו לא רואים רזרקשן. אוקיי? אנחנו רואים רק מוות אחד. ובסיפור של ישו כן. אוקיי? ישוע נקרא לו בשמו. אז אומר לנו רע, הוא אומר, few are these are, which are successful in grasping the light of the sun. מעטים אלו שהצליחו לתפוס, לאחוז באור של השמש, בצורה, מה שנקרא, הרוב המכריע של התלמידים המתקדמים, נשארים, נאחזים באור של הירח, והאור הזה יכול להיות מאוד מאוד מטעה, ויכול גם לגלות מסתורין חבוי. ולכן המנגינה, המלודיה, אם אנחנו נוכל להגיד, של המכלול הזה, של המכלול של, של המטריקס, המטריצה של הרוח, נראה לפעמים שלילי ו... ואכזרי, איבו, כן? שטבעו הוא שלילי ואכזרי. איבו, איך תגידו איבו בעברית? מרושע. מרושע, תודה רבה. אוקיי? במילים אחרות, מה רע אומר לנו? זה התפיסה שלכם שאומרת שהשטן הוא רע. הוא לא רע, הוא מכלול של הרוח שלכם. מה זה שטן? אתם יודעים, איך זה הולך? שטן ומשיח זה אותו דבר? כמה זה שטן בגימטריה? האם זה היה פה, היה עושה לנו את זה בשלוף. שטן, בוא נראה. שין טף, אז זה 300, ת, זה 309, נון, 359. כמה זה משיח? משיח זה מם, זה 40. סטן זה לא בטף, זה בטט. זה בטט, זה תשע. זה מה שעשית? אמרת טף. סטן זה 359. כן. אמרת טף במקום טט, לא? כן, ומשיח יוצא מה? 358. אז מה ההבדל בין שטן למשיח? האות א', אחד. אתם. כן? אתם ההבדל בין שטן למשיח. אתם או שטן או משיח. אוקיי? כי א', האות א', שמסמל את המספר אחד. אוקיי? או משיחה. עם א', אוקיי? ובדבר הזה, רבותיי, יש לימוד גדול. אנחנו מקבלים איזושהי הערה קטנה, אתם זוכרים בתחילת השיעור, סיפרתי לכם על אנשים שמקבלים איזושהי הערה, ואני רואה את זה בתנועת התודעה כל הזמן. עוברים ממטריקס למטריקס, התעוררנו, ועכשיו אנחנו חוזים במטריקס אחר, והרבה פעמים זה מטריקס, מה? חשוך, כמו תיאוריות קונספירציה, ודברים שליליים, ונאחזים בהם. לא, לא, לא לאחז באור הזה, כי האור הזה יכול להטעות. אני לא אומר ששום תיאוריות קונספירציה אין בה שום דבר נכון. בכל דבר יש איזשהו שבט של אמת, כן? אבל אסור לאחז בדבר הזה. והתהליך הוא הרבה הרבה יותר מורכב, אז אם אנחנו לא מגיעים למקום שאנחנו יכולים לתת את החמלה והאהבה
לכל ישות וישות. כאילו אנחנו מה? האבא. האבא אוהב גם את הילד הרשע שלו, גם את הילד הרוצח שלו, גם את הילד השטן שלו. כי הוא האבא. זה הרעיון. Me and the father are one, אמר ישוע. אני והאב אחד. Okay? האב דרכי. אז רע מסביר לנו את הדבר הזה, והוא ממשיך ואומר. It is also to be noted that an adept is one which has freed itself more and more from the constraints of the thoughts, opinions, and bonds of other selves. Whether this is done for service to others or service to self, it is a necessary part of the awakening of the adept. This freedom is seen by those not free as what you would call evil or black. The magic is recognized, the nature is often not. הוא אומר, פה אני רוצה לציין שגם התלמיד המתקדם, שהתלמיד המתקדם באיזשהו מקום שחרר את עצמו יותר ויותר מהקשרים, מהמגבלות, מהזיקים של המחשבות, הדעות והקשרים, bonds, הזיקים, קשר שאי אפשר להתיר, של האני האחר. במילים אחרות, אתם כבר לא כל כך מתרגשים ממה חושבים עליכם, מהדעות של אנשים אחרים. אתם הולכים במסלול, אם אתם התלמיד מתקדם, אתם הולכים במסלול שהוא מסלול לא סלול, כי הוא לא מוטווה על ידי אחרים. ואתם לא, כבר לא תלויים, למשל, אחד הדברים הוא בנושא המיניות, ודיברתי על זה כמה וכמה פעמים, שהתלמיד המתקדם, במיוחד אם הוא הגיע לזה וצריך לעשות את העבודה המינית, התשוקה הופכת לרצונית, התשוקה הבלתי רצונית, התשוקה המינית, במיוחד לגבר, היא בלתי רצונית. וכשהוא מגיע לשלב של האדפטוד, התשוקה הופכת רצונית, זאת אומרת, הוא יכול להפעיל אותה אם הוא רוצה. זה לא שהוא לא מתפקד במעשי האהבים, אבל הוא מפעיל אותה. היא לא שולטת בו. היא הופכת רצונית, לילה טובינה. היא הופכת, אנחנו כמעט מסיימים, היא הופכת רצונית. מה זאת אומרת שתשוקה הופכת רצונית? זאת אומרת שהוא כבר לא תלוי באנשים אחרים. כבר לא צריך שום דבר. כן? הוא יכול גם לחיות לבדו. ורע אומר פה, בין אם זה נעשה משירות לאחרים או שירות לעצמך, זה איזשהו שלב חיוני של תהליך ההערה. והחופש הזה נראה על ידי אחרים, על אלה שהם לא חופשיים כמוך, יכול להיראות מרושע או שחור. הקסם מזוהה, מזהים את הקסם, אבל טבעו לא מזוהה. לעתים קרובות. פה נסיים להיום. אנחנו נמשיך בשבוע הבא את הפרק המרתק הזה, אבל אני אשמח לשמוע הערות, שאלות, הערות, ובכלל, איך היה לכם הסגנון השונה הזה לצורך לימוד הארכטיפים? לי היה ממש נחמד, חיברתי את זה לכל מיני מעגלים, בהערות הייתי, כתבתי גם טניה וגם צדיק ורע, לא בדיוק. העניין שבטניה על הארבע שלבים של הצדיקות, כאילו עד מה שהחבדניקים קוראים חסידות, ולהגיע למעלה מזה, זה מה שרע הזכיר בעניין של כשאתה נמצא באיזשהו מצב וכבר לא חושב על זה, אלא פשוט עושה את זה. כן. You know it. וזה גם כמו בסרט במטריקס, Everybody Fall, the first time. ברגע שאתה יודע, גם אפשר לעוד. כן. אבל באמת צריך לדעת. יפה, תודה על הדימויים היפים והקישור לחוכמה והתבונה שיש ביהדות. מישהו נוסף? התעטשתי. אני ממש אהבתי את הפריסה של הקפים בהתחלה וההסבר, ההסבר הלוגי והסדר. כן. זה ממש עזר לי לחבר, כי לא עקפתי אחרי כל השיעורים, ופתאום זה עשה סדר ממש בסיפור, ואז אהבתי איך שחיברת את הכל. יופי, לוסיה. אז תודה. זה לוסיה או לוסיה? לוסיה. לוסיה. נעים מאוד, לוסיה. דיברנו בוואטסאפ, אבל פעם ראשונה פנים על פנים. יופי, תודה, אני שמח, תודה על הפידבק, זה מאוד מאוד עוזר לי. אני רואה שגם... אחלה, תודה לך, ארז. בכיף. יש מישהו נוסף או שאלות, הערות? אם לא, נסיים? כן. כן. רציתי
לומר משהו. אני מאוד מאוד אוהבת איך שאתה מחפה על החסרים, על החוסרים, בשאלות שדון שאל את רב, בדרך שהוא ניסה להבין את הדבר הזה, עם תוספות שאתה מוסיף לנו מהשיטות האחרות להסתכל על זה. יופי. זה לא מבלבל? לא. יופי. אותי לא. בסדר. תודה, כי השיטות האחרות עוזרות לי להבין את זה. אני מנסה כמה שיותר לעשות את את ההתאמה, כי בסופו של דבר זה מאותו מקור. יופי, תודה נילי, ממש ממש תודה. תודה גם לאייל, תודה לטל, תודה לקובי, ושיהיה אהלן אבא, ושיהיה לילה טוב לכולם. להתראות שבוע הבא. לילה טוב, תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה. ביי. ותזכרו דבר מאוד מאוד חשוב. בזה שאנחנו כאן, אנחנו עמוד אש, עמוד אש לאחרים שבאים אחרינו. אז בקרוב תהיה גם איזושהי מסיבה לרגל העובדה שאנחנו משיקים את האתר בעברית, ב-LL Research, של התרגום. עמוד אש, אנחנו עמוד אש. מזל טוב. תודה. והוא בוער, חבל על הזמן, להתראות לילה טוב לכולם. לילה טוב. ביי. תודה רבה.